אני טועה תמיד לפעמים, אז אני יודע שזה רבע שעה. לא, בא לי סרטון ארוך. מה אכפת? אני רואה סרטונים ארוכים, אבל זה לא אכפת. אתם יכולים לעשות בהמשכים. מותר, אבל תשמרו ותזכרו. אתה נודניק, הצופים באמת יגרו בגללך. אז אני אטעה בדקה. יופי, תודה, דרקון. זה לא טוב, זה לא טוב. מה את מקשקשת עכשיו? שהדרקון הוא לא מת. הנה, עכשיו הוא בא אליי וניתן לו כמה מכות. לאן אתה הולך? חמוד. חמודי. קיבלתי מכה בזה. טוב, לא קיבלתי כי אני ביצירתי, סתם צוחק. איפה הוא? מזל שלרגע לא הסתכלתי באייפון. כזה. לא, הייתי הורג אותו. באמת. או שלא. זה מוזר כזה? זה מרובע וזה כזה מעוגל, לא מבין, תראו. מרובע מעוגל, אבל... היי, חזרת? למה לא אמרת לי? לפחות תשאג שאני אדע, כאז אני אשמע קול. כן, המוזיקה מעודדת. ייי. תודה. יש! אתם יודעים מה זה מה שיש חצי חיים. הוא לא מעבב. מה, חשבתי שכל בוסים מעבבים? כן, הוא בוס. שיש קווים הוא בוס, תדעו. זה צריך להיות להם חיים. יש לכם מיינקראפט 3 וזה, אתם רואים. וואי, נמאס לי, אני יורה עליו. טוב, אז אני מפוצץ פה את העולם בחצים עד שאני אפגע. מה זה משנה? עשו את זה בסרטון, ראיתי. מה, גם אני רואה מה אתם חושבים. כן, אמרתי להם כבר... אמרתי להם את זה? תגידי לי, אמרתי? כן, אמרתי. נכון, נפר? מה? תפול. אמרתי להם שראיתי. זה לא משנה, עכשיו בוא נערור אותו. כזה פניתי מהר לדרקון. וואו, אתה ממש מעצבן ופחדן. תחזור. וואו, איך פגעתי? אני לא טובה. נתן לנו אספי. לא, זה נותן שהורגים אותו. מה את חושבת? שאני מקבל מתנה מהשמיים? וואי, כמה יריות. כמה? מישהו רוצה להשתתף? אין לי בעיה, אבל בפרק 8 של זה. זה לא יהיה הרבה פרקים, למה כי אין לי מה להגיד, אבל אני לא רוצה לגלות לכם מה יהיה. יש לי מלא רעיונות לפלק. עוד איזה 6, אולי אני טועה באחד. כן, יופי, תמות, כן, תמות, זומבי. דרקון. וואי, אני מדבר. והוא כמעט פגע בו, אם הוא היה ממשיך לו. הוא לא ממשיך כאילו לעוף, התבלבל. גם מסרטנים. שמעתם את הקול הזה? זה מה שהתכוונתי בהתחלה, כאילו. ואיך זה פגע בו? וואי, ראיתם, הוא עושה זינוק כזה. אז אתם יכולים לדעת עכשיו משהו על הדרקון חדש. כן, לומדים עליך, אתה יודע, אתה חלק מהכיתה. אתה בעצם כיתת המיינקראפט. כיתת המיינקראפט, עלק. לא נהרוג אותך שם, שאם בטעות לא. בואי, מעצבן, נמאס לי, אני עורכת. עד שהוא יחזור אליי. כן, בוא דרקון חמוד. בואי, מה אתה עושה? בוא אל אבא, בוא. אני אבא אוהב של הדרקונים. לא באמת אוהב, כאילו, רק את הדרקון. לא אבא, דרקוני, שרוק את כולם וזה, שהוא רע כזה. וואי, בואי נע, חמוד. וואי, ראיתי? זה ירד. רגע, אני מקווה שזה לא פגע בו, כי אני רוצה לכסח אותו עם החלב. וואי, באמצע ראיתי אותו נחמד. לא משנה, אני תמיד אהיה נחמד. כן, חלק לא וזה חלק, וזה לא משנה לי. רק מה שמשנה לי זה לבכות, לראות, כי חשבתי על משהו אחר שמישהו בכה בסרטון. בגלל סימטרי וזה, מה זה מעניין? אבל אני לא יודע מה זה בכלל. אני בכיתה גרל! היי, שלום, חזור הנה! חזור! וואי, תגיד לי, אני פה בשגע את הצופים. וואי, זה נראה כזה כמו איזה כדור, אתם רואים? כזה. אתם בניתם? אוי, תודה על המתנה, אני אבוא לפה לקחת. סתם. אבל באמת אפשר לבוא. אני אכין כזה אירוע מסיבות. כן, פעם ראשונה הלכתי למערה. מה? נכון, אני מפחד מהקריפר מזה. זה גם היה הפעם הכי גרוע. למה כי אני נפלתי ומתי וכל הדברים נאבדו, אבל לא נאבדו, לקחתי. ואז קריפר התפוצץ. וואי, אחרי פעם ראשונה זה גרוע. אולי זה קרה לחלק עוד, אני לא יודע, כאילו... אני לא זוכר מה אמרתי לו מה, ולא כללה, וזה, בוא. אוי, עומדים להרוג אותך, אתה שמח? אוי, בורח. אין מה שירפא אותך, למזלי זה אי קטן, כי יכול להיות איים גדולים, אז תגידו לי, כאילו, אל תפנו אליי פה. וואו, הוא עושה כזה לבלבל אותי? איך לבלבל? הנה, תעלה למעלה. אני יודע שזה לא יעבוד, אז אני צריך לראות חץ. כבר אני מכיר את השיטות שלך. אוי, לא, אתה אומר. אוי, לא, תשתק רגע. תשתק. וואי, הוא לא שואק למה כאן לידו. מה? לא, חייבתי שאני זה. בוא. וואי, ראיתם מה הוא עושה? הנה, אני אומר, אני אביש אותך. וואו.
איך אני פוגע בו? יואו, אני עומד להרוג אותו עוד שנייה. רגע. כן, אפשר לעשות את זה, לעוף, ואז ליפול ולעוף. אז למה סתם ענדיתי? יואו, משגע לי את המוח. אתה יודע מה, אני אשאר פה. ואיפה התחלנו? שאני אוכל לדעת. שאם נחזור לפה כדי להראות אותו. כן, בוא. מה זה? למה הבסתי למחת לבקש? התחלתי שזה חלב. נהרוג אותו פה בשטח הזה. איפה אתה חמוד? חמוד. כן, הוא עומד למוד. די. ג'ו, כמעט הרגתי אותו. שאני באמצע. זה לא נפתח פה בוא. למטה. ג'ו, הרגתי אותו עוד שנייה. עוד מכה אחת מכל דבר והוא מת. או שלא, מכה מחץ או משהו. לא, רגע, אני ארוג אותו פה. אני אחכה עד שהוא ירד ולחזור לכם. סתם, אני יכול לזה ואני לא יודע איך עושים. ופה אי אפשר כי זה היום. איפה אתה? אל תדאגו, אם הוא בא אליי אני מרביץ. שמעתי אותו מתקרב. הוא בא. הדרקון המנורה. את תמיד עושה את זה. בום, בום, בום. זה מה שאת עושה. מה מצחיק? מצחיק בסרטון, אבל לא לדאוג. איפה אתה, נודניק? תחזור אליי. ואתה מה אתה מסתכל? כן, אני ארוג אותך אחר כך. עוד מכה אחת. מאיפה אני אדע? הוא לא חוזר. בוא. הופה, הרגתי אותו. הרגתי. סליחה, זה ניגו. תראו את זה, הרגנו. קחו את הזקוקים. לא, רציתי עוד פעם. וזה נשמע כאילו, אני רק אקח, אמרתי לכם זה מביא, לי היה 2, אז תתעלמו. מה זה למעלה? צריך לשים מדרגות? או לפעמים, אין לי מושג. טוב, אנחנו ביצירה. אתם יכולים לעשות יצירתי ואל תשאלו איך, ובלה. אבל יש את הביצה שלו, אני אקח אותה. איפה היא? נעלמה. הנה היא. אני ביצירתי, אבל אתם שוברים אותה עם פיקס. אבל יש עוד שיטה לשבור אותה ביצירתי. כמו, זה נופל, אז אתם יכולים לשים לפיד, זה קל. אני אשים לפיד. וקיבלתי את זה, תודה. ביי לפיד. וואי, כמעט החזרתי את זה. וואי, אי אפשר לקחת חדשה. אז אני אכין מלא סטאקים. לא, אין לי כוח. וכל זה סרטון, אז אי אפשר. אבל הכנתי בעולם אחר. אני לא מראה כמו מישהו. כן, אם הוא מראה על מודים, אז תצפו ממנו וממני. טוב, תצפו ממני. אני אשים לכם פה. את זה לא נזרוק, נשמור לנו. אני אכין לנו אנרג'ט. רגע, בא לי פה. תזכרו, אני הכבוד. ביי. כן, לוחצים על שיפט או מחכים עד שזה ייגמר, וזה הרבה. אוי, לא. איפה? כן, שכחתי. רציתי שזה עולם שלי, ואז אני גר בג'ונגל. כן, איפה זה היה של הפיקון? בא לי לשים את זה בפיקון, כזה ליד. באתי לעשות את זה אותו דבר שעשינו. מה זה הדבר הזה שם? מה זה? אני עשיתי. לא זוכר, מה אכפת? נו, איפה זה? שאני צריך את זה. כן, קריפרים, אתם לא מתפוצצים פה, נכון? אני זוכר שזה היה שם. כן, אני הלכתי מפה שמצאתי איזה... אם באת משם, אז זה שם. בלה, כן, איפה זה? אל תבלבלי אותי עוד יותר. יכלתי למצוא. טוב, לא. איזה... מתבלבל. זה היה בשטח כאן. כן, זה פה. זה... שכחתי, נתבלבלתי בין השטחים. בואו נעשה לנו מיטה שזה לא...